Shira came to Aline about 3 years ago after a car accident. She lost all the muscle strength in her legs. She learned in a couple of months what other children usually it takes them years to learn. You can move a mountain, you can break rocks, you can be a master, don't wait for luck. Dedicate yourself and you go find yourself. Standing in the hall of fame. Yeah. And the world's gonna know your name. שלום, קוראים לי שירה נויפלד, אני בת 9.5 ונפצעתי בתאונת דרכים לפני 3 שנים. מאז אני משתקמת באלין. אני מזמינה אתכם להצטרף ליום בחיי. בהתחלה שקיבלתי את שירה, להעלות אותה על הסוס היה סרט, ואחר כך ללכת איתה צעד אחד היה סרט. ראיתי מה היא יכולה לעשות ואת היכולות שלה היום, שבעיניי זה מדהים. פעם שמעתי את שירה אומרת לי, וואי, אני ממש מרגישה שאני הולכת. בשבועיים הראשונים באליני, היא החליטה שהדבר הכי חשוב לה... לשבת על הרצפה. זה לשבת על הרצפה, כי ילדים משחקים כשהם יושבים על הרצפה. לאט לאט שירה רכשה עוד יכולת ועוד יכולת. שירה מאוד מאוד יודעת להתמקד בדברים שחשובים לה ובקצב שלה, ואולי באיזשהו מקום זה קצת סוד ההצלחה שלה. האופי הכל כך מיוחד של שירה, שלא מוותר על שום דבר. הפייטריות הזאת, הכרנו אותו גם לפני שהיא נפצעה. כשאני אהיה גדולה, אני לא יודעת מה אני אעשה, אבל זו לא תהיה עבודה שאני יושב במשרד, זה יהיה עבודה פעילה. ש... יהיה זבזובו. A big part of the success that we had with Shira was the huge motivation that she showed, not only she but also her parents, in getting her back on her feet, in becoming as functional as possible in a very short time. Boy, ילדה קטנה, תשאירי לי, שיהיה את קולך על כנף הרוח. כל שידעתי. כשהגעתי לבית חולים, אז לא ידעתי מה זה בעצם שיקום. ועכשיו אני יודעת מה זה שיקום. צוות שתומך ועוזר ועושים ביחד שיקום. לפסוע אל האור. אתם עושים משהו חשוב למען בית החולים אלין. אני שמחה להיות אחת מכם ולרכוב אתכם ביחד. ללמוד ממה שטוב, לדעת לאהוב ומעבר. מנצחת אלוף! שירה מנצחת אלוף! יאללה שירה! כדי להודות על מה שיש בך, כמה...